אי שם בירושלים, בדירה עם הבחורים הכי יפים והכי שבורים, יושב לו לב שבור אחד ואוכל גלידה. מי זה? וולט, אחי. מה וולט? וולט, הגיע הזמנה. לא הזמנתי כלום. מה זה לא הזמנת כלום? לא הזמנתי כלום, יאללה, עופי פה, אחי. חלס. פה זה שעה עגנון 8? כן. גילה 8? כן. אתה אסף זימרון? קח את הזבל שלך, תעוף לי מהדירה. בלבלת. גבר, אמרתי לך ללכת, נו. אסף, תקשיב לי רגע. יש לי פה משהו בשבילך, אני לא משאיר לך אותו בחוץ. יש פה הוראות מאוד מדויקות על המשלוח הזה. יאללה, חלס, אחי. לא פותח את הדלת עכשיו, זה לא... מה, היא זרקה אותך? איך אתה יודע? תמיד זה אותו דבר. מה אותו דבר? בחורה זורקת בחור, יושבת בבית ומתחילה להרגיש רע עם עצמה. איך היא ככה זרקה אותו? היא עצובה ובודדה ואין לה מה לעשות. אז מה היא עושה? היא נכנסת לוולט, מזמינה לבחור גלידה, וזהו. ככה היא מרגישה יותר טוב עם עצמה. מה? אתה יודע כמה כאלה היו לי? עשרות. מחשמה. יאללה אחי. אני משאיר לך את זה פה, יש לי עוד משלוחים לעשות, תתפנק עם הזבל הזה. תודה.